איך היוגה מתייחסת לאנשים עם פיגור שכלי או איזושהי בעיה בהכרה, האם הם עדיין מסוגלים לעשות את הדרך של מודעות, וכן, מה הם יכולים לעשות בחיים האלה, איזו התפתחות. אז בואי ננסה רגע לפרק את זה קצת. יש כל מיני סוגים של פגיעה בהכרה שיכולה להיות, אבל כשהיוגה מסתכלת על פגיעה, אם זה פיגור שכלי או אוטיזם או משהו כזה, היא אומרת זה בסך הכל פגיעה במכשיר, שהוא מתפקד קצת אחרת. זה כמו, נגיד את זה בצורה פשוטה, זה כמו מוצר שיצא דפוק מבית החרושת. כי לפעמים קורה שיש איזשהו פשלה בפס ייצור, והמוצר יוצא קצת שונה ממה שצריך, ואז כן, אנחנו יודעים שהמוצר הזה בעייתי. כן, הוא לא יכול, בעייתי מהבחינה שלא יכול למלא את התכלית שלו. ואם הוא לא יכול למלא את התכלית שלו, אז הוא יורד מהמדפים, למשל. אז בהקשר של המערכת האנושית, למשל שיתוק מוחין, אנחנו יכולים לראות, קורה כתוצאה מפגיעה בפס ייצור, למשל לא הגיע מספיק חמצן למוח בשלב הזה של הלידה, מתישהו בזמן ההיריון, ולכן נוצר הפגם הזה בהכרה, או בעצם במוח, האיבר של ההכרה, ואז כל ההכרה מתפקדת אחרת ממה שהיא אמורה לתפקד כשהיא תקינה. רק יש פגיעה ממש בחומר, יש פגיעה במוצר, ממש בגוף, או כן, באיברים, ולכן הם לא יכולים למלא את התפקיד שלהם, פגיעה במוח, ההכרה לא יכולה למלא את התפקיד שלה. עכשיו, אם היא לא יכולה למלא את התפקיד שלה, יכולים להיות בעצם פגיעות בכל מיני דברים, פגיעה ביכולת שלה לקלוט את הדברים, פגיעה ביכולת שלה לאבד את הדברים בעין, ופגיעה ביכולת שלה להוציא מסקנות ופעולה לעולם או לכוון פעולות. אז איפשהו שם בשרשרת יכולה להיות פגיעה, ובהתאם לאיפה הפגיעה, שם תהיה ההתפשחות שלנו או הבעיה שלנו לקיים את התהליך של המודעות, כי התהליך של המודעות דורש מאיתנו להיות מסוגלים לראות את הדברים בצורה בהירה, אלא לעשות להם את העיבוד ולהוציא את הפעולה החוצה. אז אם משהו פה בשרשרת נפגע, יכול להיות שגם ביכולת שלנו לעשות את התהליך של המודעות ייפגע. אז זה כבר יהיה מאוד אינדיבידואלי, צריך לראות מה בדיוק הפגיעה ואיפה. אבל אם אין את התנאים הנדרשים לעשות את התהליך של המודעות, למשל היכולת להבחין, כן, בין, להבחין בדברים, או לעשות חקירה אנליטית, אם שמה איפשהו אחת מהיכולות נפגעו, אז אנחנו נראה שלא ניתן לעשות את התהליך של המודעות. ועם זאת יש לציין שהיוגה רואה כל חיים שניתנים לנו, גם אם זה חיים של בוגה, חיים שבהם עוד לא התחלנו חקירה, חיים שבהם אנחנו רק מתנסים בעוד התנסויות של חיים, בעוד סבל, בעוד דברים, גם זה חלק מכל התהליך של המודעות. אבל זה לא, עדיין לא החלק של השחרור, אבל זה חלק מהותי בצבירה של סבל ובצבירה של בעצם הרצון להשתחרר או להתחיל את התהליך של המודעות. ולכן גם אם מי שלא עושה בחיים האלה תהליך מודע של חקירה ושחרור מסבל או שינוי ידע ושחרור מסבל, עדיין נמצא בתוך התהליך השלם של ההגשמה העצמית. אז גם אם יש לנו מכשיר שלא נותן לנו לעשות את זה באופן ישיר, עדיין אנחנו מסוגלים, אנחנו עדיין בתוך התהליך, אז אי אפשר להגיד שאנחנו לא לגמרי. אבל יכול להיות שפשוט באופן מודע, באופן יזום של שימוש בהכרה, לא נוכל לעשות את זה. אז זה לגבי פיגור שכלי או שיתוק מוחין, כן, צריך לראות שם איפה הפגיעה ומה מתאפשר. לגבי למשל אוטיזם, אוטיזם זה סיפור קצת אחר, כי אין פגיעה שהיא בהכרח כן פגיעה במוח שאפשר לראות, כמו בשיתוק מוחין שמה בדיוק נפגע, אבל יש שם איזושהי פגיעה ביכולת. מה שחסר אצל אוטיזם זה היכולת של זיהוי, זיהוי עצמי וזיהוי של העולם, כלומר שיש איזושהי נפרדות. עכשיו כל התהליך של היוגה מתחיל מזה שאנחנו מפרידים את עצמנו מהעולם, שיש לנו תפיסה של אני לעומת שאר העולם, ואז בעקבות התפיסה הזאת של האני יש לנו את הזהות הכוזבת, בעצם את כל האבידיה והזהות הכוזבת, ואז בעצם מתחיל כל התהליך של רכישה של ידע נכון לגבי מי אנחנו. אז למי שאין לו את התפיסה של אני נפרד, לא יכול לעשות את התהליך של היוגה. אם אין לי זהות, כן, את האבידיה, אין לי מה לעשות את התהליך של היוגה. ולכן לאוטיזם, לאנשים עם אוטיזם, התהליך הוא לא עכשיו להשתחרר
מהזהות הכוזבת, אלא התהליך שהם צריכים לעשות בחיים האלה זה דווקא לבנות זהות. אז הם כאילו נמצאים בתחילת הדרך, הם צריכים בכלל לבנות קודם כל זהות נפרדת, ורק אחרי שהם יבנו זהות נפרדת, הם יוכלו מתישהו, כן, להתחיל לא בחיים האלה, הם בחיים האלה הם רק יהיו עסוקים בלהבין שהם בני אדם ולבנות את הזהות הכוזבת, אבל מתישהו בחיים הבאים, שכבר יהיה להם זהות כוזבת, ובעצם את הווידאו וכל הדברים, אז הם יוכלו להתחיל לעשות את התהליך של היוגה. אז גם פה הייתי אומרת, הם עדיין בגדול בתוך התהליך של המודעות, רק, כן, עוד לא, אין להם את הווידאו כדי שהם יוכלו לעשות את התהליך פרופר, או יצטרכו לעשות את התהליך פרופר של היוגה.